רבה לשם יתברך שהביא אותנו לשיעור, השתבח שמו לעד, הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו. יהי רצון שהשיעור יהיה להצלחת כל החיילים, שהקדוש ברוך הוא ילחם להם לרפואת כל הפצועים, יש להם רפואה שלמה בגוף ונפש. כל החטופים יחזרו הביתה, יהי רצון בבריאות ושמחה. וכן השיעור לרפואת מורנו הרב שלום בן ימנה, שהם יחזרו לו את הדיבור בשלמות לאלתר, אמן. רבנו הקדוש כותב משפט שחייב להפנים את המשפט חזק מאוד. כותב רבנו, דע כי עיקר הגלות אינו אלא בשביל חסרון אמונה. זאת אומרת, רבנו מגלה לנו פה סוד גדול. מי שרוצה להרגיש גאולה בחיים שלו, שיתחיל לעבוד על אמונה. למה? רבנו כותב, כי עיקר הגלות, הגלות הכללית, הגלות הפרטית, כל אדם שנמצא בצרה, בצער, לא משנה, מרגיש גלות, תדע לך, אתה יודע מה הסיבה? אינו אלא בשביל חסרון אמונה. אין סיבה אחרת. הסיבה היחידה שבן אדם בגלות, וכל אחד בגלות שלו, לא משנה באיזה מצב הוא נמצא בחיים, זה רק בשביל חסרון אמונה. אז אם אדם יאמין בזה, במה שרבנו כותב, כן, שהצדיק כותב משהו, זה האמת לאמיתה. כל ההפך מזה, זה לא אמת. אם רבנו כותב שעיקר הגלות בעולם הזה זה רק בשביל חסרון אמונה, זאת אומרת זה הסיבה היחידה. זה הסיבה היחידה שבן אדם מרגיש גלות. בן אדם רוצה להרגיש גאולה, תתחיל לעבוד על אמונה. עכשיו, לא כתוב שאין אמונה, כתוב חסרון אמונה. בן אדם תמיד אומר, יש לי אמונה. נכון, יש אמונה. אבל באמונה יש אין סוף דרגות. אין סוף דרגות יש באמונה. אדם רוצה, אם אתה מרגיש, זה הסימן, אתה מרגיש טיפת צער, איסורים בחיים, סימן שאתה צריך להשלים את האמונה שלך. חסר לך באמונה. תעבוד על אמונה, תרגיש גן עדן בחיים. אז בסייעתא דשמיא, היום נלמד מה זה אמונה שלמה. מה זה אמונה שלמה? איך מגיעים לאמונה שלמה? הרב כותב בספר בגן האמונה, שאמונה מורכבת משלוש דרגות. יש שלוש דרגות באמונה. תכף נסביר את השלוש דרגות. אבל הרב כותב שהשלוש דרגות האלה באמונה זה הגן עדן הפרטי של הבן אדם. צריך, למה כל כך אנחנו חוזרים על זה ומדגישים את זה? למה? כי צריך לדעת שבעולם הזה אין שלושה אפשרויות. אין שלושה אפשרויות בחיים. או שאתה חי באמונה, תכף נסביר מה זה אמונה, שהכל זה השם ואתה חי בגן עדן, או שאתה חי לא באמונה ואתה חי בגיהינום. אין שלושה אפשרויות בעולם הזה. או אמונה או גיהינום.
מה הכוונה שאנחנו אומרים גן עדן וגיהינום? מה הכוונה גן עדן וגיהינום בעולם הזה? מה הכוונה? מה הכוונה? הכוונה, גן עדן בעולם הזה, ההגדרה של גן עדן בעולם הזה, זה אדם שמרוצה תמיד מהחיים שלו. הגדרה יפה, לא? אדם שמרוצה תמיד מהחיים שלו. לא משנה מה קורה איתו בחיים, הוא מרוצה. זה גן עדן. להיות תמיד מרוצה בחיים, בכל מצב נתון, זה גן עדן. מאידך, הגיהינום היחיד בחיים, מה זה הגיהינום היחיד בחיים? הגדרה של גיהינום, זה אדם שממורמר ואינו מרוצה מחייו. זה הגדרה של גיהינום. אדם שלא מרוצה מהחיים שלו. לא משנה מאיזה סיבה. איזה סיבה שלא תהיה, הוא לא מרוצה מהחיים שלו. זה הרגשה של גיהינום. איך הרב כותב? יש אנשים, העולם הזה, הוא יותר גרוע מהגיהינום. למה? גיהינום, כתוב בגמרא, כמה זמן זה גיהינום? שנה. אדם שעשה עבירות חס ושלום, נכנס לגיהינום שנה. יש אנשים שיש להם חיים בעולם הזה גיהינום כל הזמן שהם חיים. 70 שנה, 80 שנה, 120 שנה, יש להם הרגשה של גיהינום. מה זה הרגשה של גיהינום? הוא לא מרוצה מהחיים שלו. הוא לא מרוצה איך שהשם שם אותו. זה הרגשה של גיהינום. אז אנחנו רוצים ללמוד פה בסייעתא דשמיא איך לחיות בגן עדן בעולם הזה. בעולם הזה. שלא נדבר על העולם הבא פשוט. אם אדם יחיה פה באמונה, יהיה לו פעמיים גן עדן. יהיה גם גן עדן פה, גם גן עדן שם. מה המתכון? מה המתכון? להיות מרוצה תמיד בחיים, בכל מצב ובכל עניין, המתכון זה לעבוד על אמונה. אז כדאי מאוד, כדאי מאוד לשמוע ולהפנים את הדברים. אדם שעובד על אמונה וחי באמונה, אז הוא גודל ועולה בלי סוף. למה הוא גודל ועולה בלי סוף? כי הוא תמיד בשמחה. אדם שמח תמיד מצליח. אדם שהוא בשמחה, הוא רק עולה ועולה ועולה. אדם שהוא חס ושלום בעצבות, אין לו סייעתא דשמיא. אין לו סייעתא דשמיא, כמו שאמרנו בשיעור הראשון, שרבנו כותב, מי שבעצבות הקדוש ברוך הוא אין עימו. אדם שהוא עצוב, השם לא איתו. אז ממילא, ביצר הרע, יביא לבן אדם את כל הסיבות, כמו שהזכרנו, אסור לשכוח את התורה הזאת של רבנו. אסור לשכוח. רבנו כותב בתורה קוף פייטט. צריך לזכור את זה. הנה הלשון. רבנו כותב, צריך להיזהר מאוד מעצבות ועצלות. כי עיקר נשיכת הנחש הוא עצבות ועצלות. בבחינת ונחש עפר לחמו. וכו'. זאת אומרת, רבנו מגלה לנו סוד, סוד. מי מכיר את היצר הרע? מי מכיר?
מי מכיר? הקדוש ברוך הוא והצדיק, מי מכיר? רבנו אומר לנו, תדע לך, עיקר נשיכת הנחש, עיקר העבודה, אויב מספר אחד של הבן אדם, זה עצבות. ואחרי זה בא עצלות, אחרי זה בא הכל. יצרה יעשה הכל להכניס את הבן אדם לעצבות. לא משנה, יביא לו את כל הסיבות המוצדקות, הכי מוצדקות, הכי מקוממות, דברים, אין, סיבות 100% אמת, שיש לו סיבה להיות בעצבות. כן? ולמה? למה? איך רבנו כותב? רבנו כותב שיצר הרע לא רוצה את העבירה כמו שהוא רוצה את העצבות אחרי העבירה. יצר הרע יותר חשוב לו העצבות שאחרי העבירה מאשר העבירה. למה? כי אדם עשה עבירה, יכול לעשות תשובה. יעשה תשובה מהאהבה, יתהפך לו הכל. לזכויות יתהפך לו. אבל אדם שנכנס לעצבות, לא משנה בגלל מה, גם בגלל עבירות שהוא עשה, אדם שנכנס לעצבות, גמרנו. זהו, בידיים של הסתרה הרע. הוא בידיים של היצר הרע. מפה הוא רק ירא, השם ירחם, לאיפה הוא יכול ליפול. לכן צריך לדעת את זה, לדעת, זה תגלית. רבנו אומר לנו פה תגלית. תדע את האויב. אם לא תדע, לא תדע איפה לשים את הדגש. אם לא תדע מה האויב שלך, לא תדע איך להילחם בו, איך לכבוש אותו, על מה לעבוד. איפה לכוון את הנשק, לא תדע. לכן צריך לדעת. עצבות זה המלחמה. אדם צריך לעבוד על עצמו, להיות בשמחה תמיד. אבנו אמר מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. 23 שעות צריך להיות בשמחה. גם בשעה של ההתבודדות, זה לא להיות עצבות. חס ושלום, עצבות זה סתרה הרע. גם רק למי שיכול להיות בלב נשבר, גם רבנו אמר שזה לא לכל אחד, כי לב נשבר יכול לבוא לעצבות. בקיצור, אבל 23 שעות, אדם ומי שנוטה לעצבות גם בשעה התבודדות, חייב להיות בשמחה תמידית. אז בעזרת השם, זה העבודה. אדם צריך לראות איך הוא עובד על זה, קודם כל, להיות בשמחה. לעבוד על עצמו, להיות בשמחה תמידית. שמחה מתמדת. אז הדבר הכי חזק שצריך להתחיל בו, שצריך לדעת שכל עצבות זה חוסר אמונה. כל עצבות זה חוסר אמונה. למה? כי כל מצב שבן אדם נמצא, לא משנה איזה מצב שהוא נמצא בחיים, לא משנה. לא משנה, לשים לב טוב, לא משנה באיזה מצב אדם נמצא בחיים, לא משנה. וגם אם הוא נמצא במצב הזה בגלל עבירות שהוא עשה, זה לא משנה. יש כלל, הרב כותב אותו בגן החוכמה ובגן האמונה, בכל המקומות. גם עבירות שבן אדם עשה, אחרי מעשה, האמונה אומרת ככה השם רצה. אחרי מעשה, לשים לב, לא לפני. לפני צריך לעשות הכל, לא לעשות עבירות. אבל אחרי שבן אדם עבר עבירה ועשה מה שעשה, לא משנה. אחרי שעשה, האמונה אומרת, ככה השם רצה. אז כל מצב שבן אדם נמצא בו, גם אם זה בגלל עבירות וכו' וכו',
המצב העכשווי כרגע, רק השם יתברך שם אותו במקום הזה. לא משנה. מצב בריאותי, מצב פרנסה, עם האישה, עם הילדים, לא משנה, לא משנה. כל מצב נתון שבן אדם נמצא ברגע הזה עכשיו, הרגע הזה שהוא שומע את השיעור, גם אני, רק השם יתברך שם אותנו במצב הזה. צריך להפנים את זה חזק מאוד. כי זה האמת. אמת ואמונה. אמונה ואמת זה הולך ביחד. כל מחשבה שאדם חושב, המצב שאני נמצא בו, הוא גרוע ביותר, ודאי, השכל אומר, תשמע, המצב הזה לא טוב, לא טוב, לא טוב. כל מצב שאדם נמצא בו והשכל שלו אומר לו, תשמע, גרוע מאוד, מצב נורא, פחדים, חרדות, לא משנה מה. זה השכל אומר. השכל אומר לו שזה רע, ואז השכל, מה זה השכל? השכל זה העיניים הגשמיות. העיניים הגשמיות אומרות לו, תשמע, זה לא כמו שרציתי, או שתראה מה יכול לקרות, ותראה מה עושים לי, ותראה אבא שלי ואשתי והילדים שלי, לא משנה מה, ותראה מה קרה, והוא נפטר, והוא לא משנה מה. השכל אומר, רע מאוד, נורא והיום. אבל, ואני לא אומר, זה קשה, בהתחלה זה מאוד קשה להתחבר לאמונה, כי כשאתה נמצא במצב שהשכל אומר לך, תשמע, חבל הזמן, על איזה אמונה אתה מדבר? תראה איזה קשיים, תראה מה אשתי עושה לי, תראה איזה מצב בחיים, תראה איזה ברוך נכנסתי, לא משנה מה. זה קשה. בהתחלה זה קשה. אבל אדם צריך להיות רגע חכם. כל מצב שאתה נמצא בחיים, אם תאשים מישהו במצב שלך, לא משנה את מי תאשים. יש לך מצב לא טוב בחיים, לא משנה בגלל מי. אם תאשים מישהו במצב שלך, המצב שלך ישתפר. עכשיו שנייה, בשכל. יש משפט, אל תהיה צודק, תהיה חכם. שים רגע את הצדק בצד. אם אתה תלך עם הצדק, כן, ההוא עשה לי, וההוא מתנקם אליי, ומתנקר אליי, לא משנה מה, השכן, הבוס בעבודה, לא משנה. אם אתה תלך עם הצדק הזה, שהוא עושה לי, והוא עושה לי, ותראה איזה מצב אני נמצא. זה ישפר לך את החיים? זה יוציא אותך מאיפה שאתה נמצא? תחשוב רגע, או שזה יכניס את הבן אדם עמוק עמוק ל... לא יודע לאיפה. הצדק, שזה אומר השכל, השכל הגשמי, שאומר לנו מה שאני מבין בשכל, הצדק הזה, הוא צדק, הוא צדק בעיניים הגשמיות, אבל לאיפה זה מוביל את הבן אדם, הצדק הזה? מכניס אותו לגיהינום. אז לא כדאי להיות פחות צודק וקצת יותר חכם, ולהתחיל לצאת מהגיהינום שהבן אדם נמצא בו? שים רגע את הצדק בצד. בוא תתחבר לאמונה.
זרוק רגע את השכל, תחבר שנייה לאמונה, ותראה שלא משנה מאיזה מצב אתה נמצא, כן? הבטחה גמורה, פשוט. איש אמונות, רב ברכות, כתוב. אתה תתחבר לאמונה, בהתחלה זה קשה, אבל אתה תתחבר לאמונה, לאט לאט, אתה תצא מהמצב שאתה נמצא בו, ואתה תגיע לכל הברכות שבעולם. מצד שני, חס ושלום, אדם יעזוב את האמונה, לא יהיה טוב. תקשיבו בסייעתא דשמיא. מצאתי השבת הזאת, השם נתן לי מתנה גדולה, מאוד גדולה, השתבח שמו לעד. מצאתי ליקוטי הלכות, וממש, הרגשתי ממש איזה מתנה השם הביא לי, והשם נתן בדעתי לשתף אתכם. לשתף אתכם במתנה הזאת. שימו לב מה כותב רבי נתן, התלמיד של רבנו. תראו מה הלשון. מי שרוצה לפתוח, זה נמצא בליקוטי הלכות, הלכות סוחר, חושן משפט, הלכות סוחר, הלכה ג' אות ב'. ככה כותב רבי נתן, זה הלשון. כי עיקר השמירה של האדם וחפציו שיהיו נשמרים מכל אזקות. אדם רוצה שמירה. מי לא רוצה שמירה? רוצה שהשם ישמור עליו. רוצה להרגיש טוב, להרגיש שמור. או את החפצים שלו. אשתו, הילדים שלו, הבית שלו, הרכב שלו, לא משנה. כי עיקר השמירה של האדם וחפציו הוא על ידי שמירת הזיכרון. אדם צריך לזכור, לשמור איזה זיכרון, איזה זיכרון? שהוא להדבקה מחשבתה בעלמא דעתה. אדם צריך לזכור במחשבה שלו את העולם הבא. מה זה לזכור את העולם הבא? אומר, דהיינו, לזכור תמיד בהשם יתברך, שזהו עיקר בחינת עלמא דעתה, שאז יתגלה אלוקותו לכל באי עולם. זאת אומרת, אדם צריך לזכור במחשבה את השם יתברך. זה נקרא לזכור את עלמא דעתה, לזכור את השם יתברך. מה זה? אז הוא אומר, עכשיו הוא מפרט, שצריכים לזכור בעלמא דעתה בכלל ובפרט. אדם צריך לזכור את השם יתברך בכלליות ובפרטיות. מה זה בכלליות? הוא לזכור בכל יום ויום, תכף בהקיצו משנתו, יזכור בעלמא דעתה. אדם מתעורר בבוקר, יזכור, השם החזיר לי את הנשמה בבוקר, פקח לי את העיניים בעולם הזה, בשביל מה? יזכור בעלמא דעתה שיש עוד עולם שעתיד לבוא, שהוא העיקר. ולא ישכח ויתעה עצמו חס ושלום, שזה העולם או עיקר חס ושלום. אדם פותח את העיניים בבוקר. מי יחזיר לו את הנשמה? מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. מי יחזיר לי את הנשמה? בורא עולם.
בשביל מה יחזיר לי את הנשמה? הוא יחזיר את הנשמה, נכון? לא אני החזרתי את הנשמה לעצמי. ברור העולם יחזיר לי את הנשמה בבוקר. מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? איך הרב כותב בגן האמונה? זה בדיוק דיבר קודמי, לפני שסיים, איזה דיבורים נפלאים. הרי יש תכלית. אם אני אבוא לבן אדם, בן אדם פשוט, סתם בן אדם, אני אגיד לו, תשמע, תרים את היד, ויגיד לי, למה? למה אתה רוצה שאני ארים את היד? אני אגיד לו, לא, סתם, ככה, בא לי, סתם, תרים את היד. הוא ירים את היד? הוא לא ירים את היד. למה? בן אדם נורמלי לא עושה פעולה בלי תכלית. נכון? בן אדם לא עושה פעולה בלי מטרה, בלי שיש לה איזה תכלית מסוימת. זה אדם, זה הנברא פה, נברא. בורא עולם יעשה משהו, בורא עולם, הבורא, יעשה משהו בלי תכלית, בלי מטרה, בלי איזה להגיע למשהו, בלי תכלית. בורא עולם מחזיר לי את הנשמה בבוקר. מחזיר לי את הנשמה. האיברים מתפקדים, מזכיר לי את החיות. מחזיר לי, מנשים אותי. יש לזה תכלית או אין לזה תכלית? נברא לא יעשה משהו בלי תכלית. אז הבורא יעשה משהו בלי תכלית? מה התכלית? מה התכלית שהשם מנשים אותי רגע רגע? מה התכלית? התכלית בשביל העולם הזה? מה יש בעולם הזה? בן אדם חי, אוכל, שותה, יושן. העולם הזה בסוף נגמר. לא משנה, 120 שנה בן אדם בסוף הולך. יש בן אדם חי פה לנצח? אף אחד. כולם יודעים, זה לא סוד. בסוף בן אדם מת. אז מה התכלית? התכלית בשביל העולם הזה? שבסוף הכל נגמר? לא, התכלית יזכור בעל מדעתה שיש עוד עולם שעתיד לבוא, שהוא העיקר. כל התכלית זה עולם הבא. עולם הזה זה כלום, זה פרוסדור. עולם הזה זה פרוסדור. איך שמעתי מאחד הצדיקים? המשנה אומרת, העולם הזה דומה לפרוסדור בפני העולם הבא. זאת אומרת, העולם הזה, המשנה מדמה אותו לפרוסדור. מה זה פרוסדור? פרוסדור זה מעבר, נכון? יש מפה, אני רוצה להגיע לסלון, אני מהמטבח רוצה להגיע לסלון, אז יש פרוסדור, מעבר מפה לסלון. אומר, תראה, איפה בן אדם שם את הספות שלו, את הכיסאות, את השולחן? איפה אדם שם? אדם שם או במטבח, יש פינת אוכל, או בסלון, נכון? אדם שם בפרוסדור, שם כיסאות, שם ספה בפרוסדור. ראית מישהו שם ספה בפרוסדור? מי שם? פרוסדור הוא שם איזה מנורה שתאיר לו שיוכל לעבור. בן אדם לא משקיע בפרוסדור, נכון? למה? למה? הוא יודע, תגיד לי, זה מעבר, מה יש פה להשקיע? מי משקיע בפרוסדור? זה סך הכל עוברים מהמטבח לסלון. זה כולה מעבר. איי, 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 זה אותו דבר.
העולם הזה זה פרוסדור. זה כולה מעבר. משקיעים פה, אנשים משקיעים, בתים, זה... מה אתה, זה פרוסדור, צדיק שלי, זה פרוסדור. כמו שבבית אתה לא משקיע בפרוסדור, אז מה אתה משקיע פה? בן אדם בסוף לא לוקח כלום. זה אומר רבי נתן, תכף בהקיצו משנתו, בכל יום ויום יזכור בעלמא דעתי, שיש עוד עולם שעתיד לבוא, שהוא העיקר. העיקר זה למעלה. ולא ישכח ויתעה עצמו חס ושלום, שזה העולם, הוא עיקר חס ושלום. אז זה לזכור בעלמא דעתי בכלליות. כל בוקר אדם צריך להגיד לעצמו, תשמע, ברור העולם יחזיר לי את הנשמה. בשביל מה? בשביל העולם הזה? מה יש בעולם הזה? בשביל העולם הבא. בשביל העולם הבא? מה הוא רוצה ממני? מה הוא רוצה ממני, בורא עולם? מה הוא רוצה ממני שהוא מנשים אותי? מנשים אותי רגע רגע, מחיה אותי, מה הוא רוצה ממני? הנה, זה ההמשך. אומר רבי נתן, ואחר כך צריך להמשיך, זה הזיכרון בפרט. צריך לזכור את עלמא דעתי, אמרנו, זה לזכור את השם יתברך, לזכור אותו בפרטיות. מה זה לזכור את השם יתברך בפרטיות? דהיינו, להסתכל ולהבין בכל המחשבות ודיבורים ועשיות שהשם יתברך מזמין לו בכל יום, כל מה שקורה איתו במשך היום, איך שהשם מנהל אותו, כל המעשים שהשם יתברך נותן לו לעשות, כל הדיבורים שהוא מדבר, כל מה שהוא שומע, כל מה שהוא רואה, כל המחשבות שבאות לו. מה? הוא צריך להבין מהם רמיזותיו יתברך להתקרב לעבודתו יתברך. כי השם יתברך מצמצם עצמו מאין סוף עד אין תכלית, ומזמין לכל אחד ואחד מחשבה, דיבור ומעשה בכל יום, לפי הזמן והמקום והאדם, ומרמז לו בהם רמזים לקרבו לעבודתו יתברך. איי, איי, איי. וצריך האדם להגדיל דעתו ולהבין אלו הרמזים בחינת להדבקה מחשבתה בעלמא דעתי, שאז יתגלה אל הקוטו המלובש בכל דבר. כל מה שקורה עם הבן אדם במשך היום, כל מה שקורה איתו, אבא שלו זרק לו מילה, אשתו זרקה לו מילה, הילד שלו לא מתנהג לו יפה, לא משנה. כל המחשבות שבאות לו, מי מביא לו את כל זה? כל זה זה בורא עולם. צריך לזכור הכל, זה השפה, זה השפה, זה מה שאמרנו בסייעתא דשמיא, מה שהרב אומר, זה רבנו בתורה נ"ד. הקדוש ברוך הוא המדריך האישי של כל בן אדם להביא אותו לתכלית שלו. לתכלית שלו, הוא צריך להגיע לעולם הבא, יש לו איזה מסלול, מסלול שהוא צריך לעבור בעולם הזה. וכל בן אדם, אין שתי בני אדם שיש להם אותו מסלול. כל אחד יש לו מסלול שלו, זה כמו פסי רכבת. פתאום ימינה, פתאום שמאלה, ירידה, עלייה, פתאום... איך בן אדם יכול לדעת את המסלול?
המדריך האישי של כל בן אדם ובן אדם זה בורא עולם בכבודו ובעצמו. הוא המדריך האישי של כל בן אדם. כי רק הוא ברא את המסלול. רק הוא יודע מה המסלול. ומה השפה של בורא עולם? מה השפה? איך הוא מדריך אותי? איך הוא מכוון אותי? השפה של בורא עולם זה אמונה. מה זה אמונה? מישהו עושה לי משהו? מישהו עושה לי איזה צרה? בורא עולם. בורא עולם עשה לי את הצרה. בורא עולם מדבר איתי דרך הצרה הזאת. בורא עולם מדבר איתי דרך הצעקות של אשתי. דרך ההתחצות של הבן שלי, בורא עולם מדבר איתי. זה השפה של בורא עולם. בורא עולם מדבר כל מה שקורה איתי, כל האנשים שסובבים אותי. בורא עולם אומר לו, תגיד לו בוקר טוב, תעשה לו פרצוף. לא יודע מה, תן לו מכה, לא משנה מה. חס ושלום, שלא יהיה. אבל בורא עולם, זה השפה שלו. כל מחשבה שהוא מביא לבן אדם, כל דיבור, כל מעשה, זה לעצמו בפרטי, וכל האנשים שסובבים אותו. זה בורא עולם. דוד המלך, עליו השלום, דוד המלך, שקילל אותו, שימי בן גרה. שימי בן גרה, קילל אותו. והוא קיללה לי, קיללה נמרצת. הגמרא מפרטת איזה קללות הוא קילל אותו. מלך, מלך ישראל, בשנייה יכול, וגם יש לו דין, מורד במלכות, חייב מיתה, שנייה אחת היה יכול לערוף את ראשו. להגיד לשר צבא, יערוף את ראשו. מה דוד המלך אמר? הניחו, השם אמר לו כלל. השם אמר לו כלל. דוד המלך חי את האמונה. כל מה שקורה איתי, זה בורא עולם עושה לי. ובאותו רגע שדוד המלך אמר, השם אמר לו כלל, כתוב שזכה להיות רגל רביעית במרכבה. מה רואים פה? מה רואים פה? זה קשה, נכון? בהתחלה זה קשה, בהתחלה זה כל ההתחלות קשות. אבל אתה רוצה ברכה, אתה רוצה לגדול. אתה רוצה לגדול בחיים. אתה רוצה חיים יפים, חיים יפים בעולם הזה. כי הקדוש ברוך הוא רוצה ממך משהו. תחיה את האמונה שזה השם, קודם כל, זה כלל ראשון. כלל ראשון באמונה. לאט לאט ככה אתה תתחיל לטפס. כלל ראשון באמונה, אין מי שיכול להטיב לך, או להרע לך אם לא בגזרת הבורא. כן? מה זה להרע לך? להרע לך הכוונה, מה שאתה רואה בעיניים שזה רע. זה טובה, כי הקדוש ברוך הוא עושה רק טוב, אבל מה שאתה רואה בעיניים שזה רע, תדע שזה בורא עולם, זה רק טוב. לאט לאט תראה מה הטובה שבזה. ככה בן אדם גודל. רבנו כותב שאמונה זה מגדל את הבן אדם. אדם שחי באמונה, כל דבר הוא רואה שזה בורא עולם, שהקדוש ברוך הוא מרמז לו, הכל זה רמזים. הקדוש ברוך הוא מזמין לכל אחד מחשבה, דיבור ומעשה בכל יום, לפי הזמן והמקום והאדם,
ומרמז לו בהם רמזים לקרבו לעבודתו יתברך. כל שנייה זה רמזים איך בן אדם מתקרב, איך בן אדם עולה. זה הטוב היחידי שיש בעולם הזה, ואני קרבת אלוקים לי טוב. אגב, כתוב פה, ואני קרבת אלוקים לי טוב. מה זה אלוקים? אלוקים ידוע, זה מידת הדין. שם השם זה מידת הרחמים. שם אלוקים זה מידת הדין, זה מה שנראה לא טוב. ואני קרבת אלוקים, אני חושב השלה הקדוש אומר, לי טוב. אפילו אם יש על הבן אדם דינים, ואני קרבת אלוקים, יש עליו דינים. דברים שנראים לו בשכל לא טובים. אבל אם הוא חי באמונה שזה בורא עולם, בורא עולם עשה לי את ההוא שמציק לי. למה? כי בורא עולם רוצה לקרב אותי, שאני אתקרב מזה. בורא עולם יודע, ואני קרבת אלוקים, אם אני יודע שהאלוקים הזה זה הקדוש ברוך הוא. לי טוב, אז אני מתקרב מזה, אני מתקרב לבורא, אני מתקרב לבורא, וזה הטוב, זה התענוג. זה בפרשה אומרים, פסוק ראשון, קראנו השבת פרשת וירא, וידבר אלוקים אל משה, ויאמר אליו, אני השם. איי, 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 איי. מה אומרים פה המפרשים? וידבר אלוקים אל משה. שם של מידת הדין. וידבר אלוקים אל משה, ויאמר אליו, אני השם. אמר לו, תדע, אני השם, אני רחמים. תדע לך, אני השם, אני זה רחמים, גם האלוקים שאתה רואה, גם הדברים הלא מובנים, למה הוא עושה לי, למה לא הולך לי, למה קשה לי, למה קרה לי ככה בחיים, כל האלוקים, כל מה שאתה לא מבין, תדע לך, ויאמר אליו, אני השם, זה רחמים, אני רוצה מזה לקרב אותך אליי, אני יודע שמזה אתה תתקרב אליי. אז נמשיך פה בסייעתא דשמיא. אומר רבי נתן, ועל כן, על ידי ששומרים את הזיכרון הזה, אדם שזוכר, אדם שזוכר שהכל זה הקדוש ברוך הוא. הכל זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שומר, הוא עושה, מישהו עשה לי משהו זה בורא עולם, מישהו לא נתן לי זה השם. אדם ששומר, שומר את הזיכרון הזה, על ידי זה נשמרים מכל מיני היזקות שבעולם. אדם שזוכר שהכל זה השם, זה השמירה. על ידי זה נשמרים מכל מיני היזקות שבעולם. כי עיקר השמירה הוא רק מהשם יתברך. כמו שכתוב, אם השם לא ישמור העיר, שב שקד שומר. כבר הגיע הזמן לסיים, אני ממש דקה אחת, משהו חשוב שכתוב פה, אומר, ועל כן, כשזוכר בהשם יתברך, הוא ממשיך אלוקותו בכל דבר, על ידי זה נשמר הדבר מכל רע. כמו שכתוב, השם ישמורך מכל רע. כי בכל מקום שהשם יתברך נמצא שם, שם כל הברכות וכל טוב, ונשמרים מכל רע. כן? ועיקר המשכת אלוקותו יתברך הוא על ידי הזיכרון הנ"ל, על ידי שזוכרים שהשם יתברך בכל דבר. אבל אם חס ושלום לא זוכרים, רק אם לא זוכרים אותו חס ושלום, אזי הוא גם כן מתעלם ומסתיר פניו. בבחינת ואנוכי אסתר אסתיר וכו' וכו'. זאת אומרת, זה צריך לזכור את הדבר החזק הזה מהשיעור. אדם צריך לחיות באמונה. זה יביא לו את כל השמירה שבעולם. האמונה אומרת,
כל מצב שאני נמצא בו, כל הסובבים אותי, כל מה שעושים לי, כל מה שקורה איתי, לא משנה מה, כל מחשבה, דיבור ומעשה, הכל זה השם. תזכור קודם שזה השם. אז תבוא לך השמירה וככה תתקדם. בעזרת השם, השם יזכה אותנו, אמן. שלום לכולם, סייעתא דשמיא, נמשיך. באותו נושא שסיימנו שבוע שעבר, אתם זוכרים במעלת כוחם של מצוות, דברים קטנים שאמרנו, מעשים קטנים של עם ישראל. כל מעשה חשוב בשמיים כדבר גדול מאוד. אנחנו רוצים בעזרת השם להמשיך, ואנחנו נתחיל מפרשת בו. יש לנו את הפסוק, כתוב, בראשון, ב-14 יום לחודש, בערב תאכלו מצות. ידוע, פסק הרמב"ם, הלכה למעשה, לאכול כזית. של מצה בערב פסח, זוהי מצווה דאורייתא, ידוע הדבר. היה בעניין זה מעשה גדול, הגאון רבי יצחק שלמה אונגר זצ"ל, ראש ישיבה של מחנה אברהם בבני ברק, סיפר מעשה מאוד מאוד גדול, שהרבה הרבה מסתם שמעו אותו, ואולי מעשה מוכר לחלק מכם, אבל המסר שלו כל כך כל כך חזק, שאפילו אם שמענו אותו פעם אחת, פעם שנייה, אנחנו אומרים חכם, שומע פעמיים. אני בעצמי קורא אותו כל פעם מחדש, ומתחזק מחדש בכל פעם. מה היה המעשה? מספר שהגיע לו אדם מהקהילה.
והוא כולה באו, אמר לו, הרבי, אני ממש נסער, והוא חייב לספר לו איזה סיפור, איזה משהו. יש לי שאלה. אומר לו, תשאל בכבוד, מה קרה? אומר לו, אבל השאלה הזאת מתחילה, קודם כל צריך לספר את הרקע, 30 שנה אחורה, איך זה התחיל כל המעשה. אומר לו, בכבוד. הוא מספר שבמחנה השמדה באושוויץ, שהוא היה שם, אז באותם ימים זה היה בדיוק סוף מלחמת העולם השנייה, הוא התחיל כל ההפצצות וכל השחרור, והאתה, מה שנקרא, הפתרון הסופי של הגרמנים, ימח שמם וזכרם, שרצו להשמיד את העם והתחילו לעשות את ההשמדה בהמונים. והם היו באושוויץ, הוא היה הוא ועוד אחד, חבר שלו לדרגש, שם ישנו אחד ליד השני, הוא היה בנם של קדושים השני, החבר שלו. בנם של קדושים, הכוונה, נולד באיזושהי חסידות מסוימת, ומגיל קטן הוא רק בתורה, בקדושה ובתורה. והוא אמר, כל פעם היה מחזק אותו כל מיני דברי חיזוק, דברי תורה, דברי עוצמה, ככה, בכל המעברים הקשים שהיה להם שם ביחד. אחד מן הימים הוא אומר לו, תשמע, עוד מעט מגיע חג הפסח, ואני מעולם לא עבר עליי אפילו פעם אחת, שנה אחת שלא אכלתי כזית מצה. אבל השנה מה נעשה? אין לנו מצות, חייבים להשיג איזה משהו. אבל במחנה השמדה, איפה תשיג משהו? הכל שם, בקושי היה להם משהו, איזה מרק דלוח לאכול. טוב, אמרו, תשמע, עכשיו זה היה אחרי ההפצצות בחדר אוכל שם, ידוע שהעסקים של האוכל שם נפתחו. אז אפשר ללכת ולקחת, רק מה? מי שיקח, אוי ואבוי, מתפסו אותו, אוי ואבוי. אחד אתם לעמיתו. מה יעשו? התחיל לשכנע אותו ודבר איתו על מסירות נפש. מסירות נפש למצוות, מסירות נפש למען קיום המצווה. בוא ננסה איכשהו לגנוב באיזושהי צורה. טוב, אותו אחד השתכנע כמובן, והלך במסירות נפש כדרגם של עם ישראל, שהיה הרבה סיפורים שם שהם מסרו נפשם על כל מצווה ומצווה שם. הלך, לקח כמה חיטים שהצליח ככה לגנוב, הכביל אותם באיזה מקום, אחרי זה לקח איזה אבן, ולאט לאט תוכן את החיטים, שיהיה לו קמח, גיבל את זה עם קצת מים, הכין לו איזה ריקוע של טס כזה ממתכת, כדי שיוכל לאפות עליה כביכול את המצה, שם את זה, כמובן חימם את זה, שם את זה הלאה, על הטס הזה יצא לו מין רקיקה כזאת בגודל של בערך כף יד, שיצא בדיוק שיעור של שתי כזאתות, אחד לא, אחד הרבר שלו. טוב, שמח וטוב לבב, אבל עכשיו צריכים לחזור למחנה, לחזור לבלוק שלו. הוא נכנס לתוך המחנה, ברוך השם, את השומע הראשון הוא עבר בהצלחה, לא גל ראה אותו, הוא שם את זה פה בין היד שלו לצד, וככה נכנס והוא לא קלט את זה. ואז שהוא מגיע לבלוק גם שם, עמד שומר. השומר פתאום אומר שיש לו את תנועה מוזרה פה, שהוא הולך בצורה מוזרה, אומר לו, מה יש לך שם יהודי, מה יש לך? אז הוא נבל, ישר הרים את היד, נפל הרקיקה, הוא ראה את זה, התעצבן, אותו השוטר הזה, ישר, דרך על זה ככה עם הרגל, ניפיץ את זה, איך אומרים, ריסק את המצע, הרסיסים, הכל התפורר שם, וכמובן, חילה אותו מה שנקרא, הרביץ לו בקוד כהוגן, השם ישמור ויציל, עד שהוא כמעט והתעלף, היה כבר שוכב על הרצפה, ואותו השוטר הזה מצא לו מישהו אחר להתעסק איתו, עוד יהודי אחר, בעניין אחר, עזב אותו לנפשו. באותו רגע הוא, בשירית כוחתיו, אסף ככה מה שאכל, כמה גרגירים, שם על היד, מה שהצליח, ונכנס לתוך הבלוק, הגיע לדרגש והתעלף. חבר שלו ראה אותו, מה קרה? וזה מיד התחיל לעורר אותו. קום, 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 מה קרה? ואז הוא פותח את היד ומראה לו את האוצר. אוצר גדול מאוד. אם זה היה יהלומים, הוא לא היה שמח ככה, אבל כשהוא ראה את זה, אורו עיניו. כזית של המצה, התחיל לסוף לראות כמה באמת שיעור יש, יצא שיש שיעור של בדיוק כזית אחד. אבל מה עושים כזית אחד? הם שני אנשים. יש כזית אחד, וחצי כזית, אתה לא יצא דרך חופש פסח. אז מה עושים? טוב, מתחיל ביניהם, מתגלה ויכוח קטן. ויכוח גדול. כן, אומר לו החבר, תשמע, בנם של קדושים, אני מעולם לא עבר לשנה אחת בלי מצה. אין מציאות כזאת שאני אוכל לעבור את השנה הזאת בלי מצה, בלי פסח, כזית מצה. אני מבקש ממך, בבקשה, תן לי את זה. אומר לו, מה? אתה שומע מה אתה שואל? מה אתה מבקש? איך אתה מבקש כזה דבר? אני סיכנתי את החיים שלי, כמעט ומתתי שם. סכנת חיים ממש, קיבלתי מכות. ואתה אומר לי, לתת לך את החצי כזית, על מה אתה מדבר? את הכזית, סליחה. הוא ככה מתחיל להתחנן, הוא אומר, תשמע, בכל זאת, אני אומר לך, אני תשמע, אני יודע את כל האגדה בעל פה. אני יודע גם שיר השירים. אני אקרא לך מההתחלה, את חד גדיה, כולל חד גדיה, את כל מה שאתה רוצה, לאט לאט, ואתה תחזור אחריי, מילה במילה. ככה נקיים את חג הפסח, את ליל הסדר ביחד, ויהיה לנו את כל, את כל, את כל האגדה, מה שאתה לא יודע, אבל ביחד נעשה את זה. תחזור אחריי מילה במילה. אומר לו, תשמע, אני לא יודע על מה אתה מדבר, אני לא מוכן לדבר הזה. בקיצור, התגלה בלי מביכוח גדול מאוד, וככה ממשיכים, עד שהוא הפציר בו הרבה הפצרות, והוא לא יוכל לעמוד בכל אחד התחנונים שלו, ואמר, טוב, הם יגיעו לפשרה. מה הפשרה? איזה מציאות, אנחנו בכלל מדברים. מה הפשרה? אתה, אני מסרתי נפש על המצה, אתה תאכל את הכזית בליל הסדר ותגיד איתי את כל האגדה, ועל השכר של הטרחה שלי. בקיצור, הסכימו. בסדר גמור. טוב, ברוך השם, יגיע ליל הסדר. הם מוצאים את הכזית הקדוש והטהור, שככה
ברוב התפעלות, איזה זכות בכזה מציאות, אנחנו בכלל לא יכולים לתפוס מה זה בכזה מציאות מצב בשבילנו, כאילו, מה, זה אתה בכלל, איך אומרים, אתה לא מחויב, אתה פטור, אתה אנוס, מה אתם רוצים, מה אתם כל כך מוסרים נפש, אבל להם, כולם מספרים שם, זה היה הניצחון שלהם. הניצחון על הגרמנים, מה היה הניצחון? אנחנו נקיים את תורת משה רבנו. אף אחד לא ייקח את זה מאיתנו. במסירות נפש אנחנו נעשה את זה. ולכן עשו את זה. ברוך השם, קראו את כל ההגדה, מילה במילה, לאט לאט, הכל בלחש כמובן, כי אסור שישמעו אותם, חס ושלום, ישמעו אותם קוראים את ההגדה, או אומרים איזושהי מצווה, אוי ואבוי, אוי ואבוי. אז הכל אמור בלחש, גם את ההגדה, את כל הזה, גם שיר השירים, וברוך השם עבר ליל הסדר, בקדושה ובטהרה, ושמחה גדולה שהייתה להם. טוב, הלכו לישון, למחרת קמו, הלך למחנה העבודה, אותו הבנם של הקדושים, כולו מאושר אחרי כזה ליל הסדר קדוש, ובמחנה העבודה, תוך קודש שהוא עובד, הוא מתפלל את תפילת שחרית, לאט לאט, והכל בלחש, בלחש, הגיע תפילת 18 תוך כדי העבודה, הוא נותן כל מיני, מתכופף ככה, במשטריך, במודים וכו', את הארבעה שתי חוויות. אחרי שהוא מסיים את תפילת 18, הגיע הזמן להגיד את ההלל, קורא את ההלל. והוא מרוב שהוא כל כך בער בו התלהבות והקדושה, הוא לא יכל להתאפק, והוא פתאום בירך בקול גדול את הברכה של אשר קיצרנו ונסתן ציוונו לגמור את ההלל, איך שהוא סיימן.